שלום יוטיוב, היום נלמד איך להכין מעטפה מנייר. זה ייראה בין השלבים קצת כמו כובע, אבל אל תדאגו, זה כן נייר. זה כן מעטפה. בשביל להכין את המעטפה אנחנו צריכים דף רגיל, מהשטחן או דבק, לא משנה מה. אני ספציפית מעדיף להשתמש בדבק, אפשר גם שטחן, אני אראה לכם בסוף למה. קודם כל נקפל את הדף לחצי לאורך, לא לרוחב, שימו לב, לאורך. צורה שכזאתי, ושוב. נפתח כדי לעשות קו סימון באמצע. מהצד הסגור נקפל שתי משולשים. שימו לב, זה צריך לעשות מהצד הסגור ולא הפתוח. עכשיו, כאשר קיפלנו, כמו שאתם רואים, הדבר היחיד שנשאר לעשות, שעכשיו בדיוק כמו שנראה כמו כובע, נכון? זה נראה, אבל זה לא. מה שנשאר לעשות עכשיו זה לקפל את הצד הפתוח, זה שנשאר מלמטה עד למעלה. צורה שכזאתי, את שני הדפים לאותו הצד. אם תקפלו רק צד אחד ואת הצד השני לצד השני, יצא לכם כובע, אבל אנחנו רוצים להכין מעטפה. אז, כמו שאמרתי, לקפל את שניהם לצד אחד, צורה שכזאתי. עכשיו, לקפל משתי הצדדים על אותו צד, מהצד הימני לקפל עד לאמצע. אותו דבר גם מהצד השמאלי. ופה עכשיו סיימנו את המעטפה. אתם רואים? המעטפה היא כזאתי. נוצר פה למטה משולש. אתם יכולים לסגור את המעטפה, ואז זה גם ייראה כמו מלבן. בדיוק מעטפה אמיתית. פה נכנס הדבק והשטחן לתמונה. הדבק, לוקחים את כל הצד המקופל בשתי הצדדים, שמים עליו דבק וסוגרים משתי הצדדים, כדי שזה לא יצא. אפשר לעשות את זה גם עם שטחן, אמרתי לכם בהתחלה, אני כבר מעדיף עם דבק, אני אדגים לכם. פותחים את הדבק, מורחים על צד אחד, סוגרים, צד שני, סוגרים, והכנו מעטפה מושלמת. בדיוק, תוכלו להכניס גם למכתב, לקפל אותו לגודל קטן, אתם רואים, ואז פשוט לסגור את המעטפה, צורה שכזאתי, ויש לכם מעטפה. תתחדשו.